בואו נכיר את תוכנית ה-Open Value לרישיונות ארגוניים של מייקרוסופט. זהו איתן, מנכ"ל חברה המעסיק 100 עובדים. הוא רוצה להשקיע בתוכנה חדשה לעובדיו. מוטי, מנהל מערכות המידע שלו, מספר לו על תוכנית ה-Open Volume Licensing של מייקרוסופט. התוכנית מתאימה במיוחד לעסקים קטנים ובינוניים ומתפצלת לכמה מסלולים: Open License, Open Value ו-Open Value Subscription. הם מבוססים על 3 אפשרויות: רכישה, חלוקה לתשלומים או שכירות. ראשית, איתן בוחן את אופציית ה-Open License. כאן, רכישה חד פעמית של התוכנה תאפשר לו זכויות שימוש בלתי מוגבלות. איתן חושב שזה לא רע, אבל מבחינתו זו לא האפשרות האידיאלית. במסלול כזה, הרוכש צריך לשלם את מלוא עלות הרישיון מראש, מה שלא תמיד מתאים לתזרים המזומנים שלו. יתרה מזאת, קשה לו לצפות מראש לכמה רישיונות תוכנה בדיוק יזדקק בשנים הקרובות. בדיוק אז הוא שומע על Software Assurance, רכיב הבטחת השדרוגים. Software Assurance מעניק לו שדרוגים בחינם במשך השנתיים הראשונות לרישיון, וכן הטבות כמו תמיכה טכנית. איתן מרגיש כעת הרבה יותר טוב, למרות שעדיין ניצבת בפניו הבעיה של רכישת רישיונות בודדים בכל פעם, כך שרכישת וניהול הרישיונות שלו עומדת להיות משימה תובענית למדי. זו בדיוק הסיבה לקיומו של פתרון ה-Open Value. עם Open Value, התוכנה מגיעה עם Software Assurance ואפילו קורסי הדרכת תוכנה למשך כל 3 השנים של הסכם ההתקשרות. בנוסף, אין צורך לשלם את כל הסכום מראש בפעם אחת. ניתן לחלק את התשלומים ל3 חלקים שווים המשולמים אחת לשנה. בתום תקופת התשלומים, התוכנה נשארת ברשות החברה. פתרון זה עוזר לתזרים המזומנים של איתן והופך את תכנון התקציב שלו לקל יותר. המסלול השלישי, Open Value Subscription, מציע אפשרות מוזלת למסלול החלוקה לתשלומים. במסלול זה, איתן אינו רוכש את התוכנה, אלא שוכר אותה. דבר זה מפחית מאוד את ההוצאה החודשית שלו. מסלול המינוי מציע רמה גבוהה של גמישות. אם מספר המשתמשים של איתן ישתנה במהלך תקופת הרישיון, התשלום עבור המינוי לתוכנה ישתנה בהתאם במועד התשלום השנתי, בהתאם למספר הרישיונות שיהיו נחוצים לו במועד זה. אם בתקופת המינוי יהיה צורך להשתמש ביותר מחשבים לפרק זמן קצר בלבד, לא תהיה לכך כל השפעה על עלות הרישיון, ובלבד שבמועד חידוש המינוי מספר המשתמשים הכולל של איתן לא השתנה. כך יימנע איתן מהוצאות הנגרמות מתנודות עונתיות במספר המשתמשים. עם כל המידע שקיבל, קל כעת לאיתן להחליט. עם תוכנית ה-Open Value פשוט אי אפשר לטעות. תוכנית ה-Open Volume Licensing של מייקרוסופט. למידע נוסף, היכנסו ל-microsoft.com/licensing.